מזמור ד' למנצח בנגינות מזמור לדוד. בקוראי ענני אלוהי צדקי, בצר הרחבת לי, חונני ושמע תפילתי. בני איש עד מכבודי לכלימה תאהבון ריק, תבקשו חזב סלע. ודעו כי הפלא אדוני חסיד לו, אדוני ישמע בקוראי אליו. רגזו ואל תחטאו, אמרו בלבבכם על משכבכם ודומו סלע. זבחו זבחי צדק וביטחו אל אדוני. רבים אומרים מי יראינו טוב, נשא עלינו אור פניך אדוני. נתת שמחה ולבי, מעת דגנם ותירושם רבו. בשלום יחדיו אשכבה ואישן, כי אתה אדוני לבדד לבטח תושיבני.